שלום לכם וערב טוב. גל החום נמשך, זה היום השני, נכון? היום נרשמה ירידה מאוד קלה בטמפרטורות, אבל עדיין עומס חום כבד עד קיצוני בכל האזורים. היום בירושלים 39 מעלות, אילת 43 מעלות, לאורך מישור חוף 32 מעלות עם 70% לחות. בקיצור, קצת פחות חם מאתמול, זה לא ממש עוזר. ותראו עוד מקום שבו גלי חום, בצורת מאוד קשה, סין, זה אגם המים הגדול ביותר של מים מתוקים בסין, פיויאנג, שהוא הולך ומתייבש בתקופה הזאת, אפשר לראות את הקרקעית של האגם, מה שלא רואים בדרך כלל, מפלס המים שם נמוך ב-25% ממה שהוא אמור להיות בתקופה הזאת, מאוד מאוד מדאיג, הוא מספק הרבה מאוד מי שתייה, ובהרבה מאוד מקומות יש עכשיו מחסור בגלל הבצורת הזאת, אז גלי החום, הבצורות, זה משהו שמאפיין את כל העולם לצערנו, וימשיך עם שינויי האקלים. בואו נחזור למה שצפוי אצלנו, טמפרטורות המינימום אף הם גבוהות, וזה חלק ממה שקשה לנו יותר בגלי חום, שזה נמשך כמה ימים, והטמפרטורות המינימום גבוהה, אלה הטמפרטורות הלילה בערים, 26 עד 22 מעלות, לאורך מישור חוף, 24 עד 28 מעלות, אילה טמפרטורות המינימום 27 מעלות, ותראו מה צפוי לנו למחר, עוד ירידה קלה בטמפרטורות, אבל עדיין עומס חום כבד עד קיצוני, 33 עד 35 מעלות בערים, זה אחרי ירידה, לאורך מישור חוף, שם מתחיל להיראות כבר יותר רגיל, 30 עד 31 מעלות, עם 65% לחות, בצפון הנגב 37, אילת מחר עם 42 מעלות, והתשקיף מראה לנו שמגמת הירידה בטמפרטורות נמשכת, אבל גם כשנגיע לשישי ושבת, בסך הכל נחזור לטמפרטורות רגילות לעונה, שזה מה שקורה בקיץ, חם בדרך כלל. עד כאן, וערב טוב.